שלום לכם, חברים יקרים. שמי יוסף, ואני רוצה לתת לכם ייעוץ חינם. כן, ייעוץ חינם. רוצים לחסוך זמן? רוצים לחסוך כסף? חשבתם על אתר איכותי? רוצים הדמיה תלת-ממדית? מגדל יוקרתי או בית מפואר לא נבנה לכם, אבל אתרים איכותיים בשילוב אנימציות, פלאשים, עיצוב לוגו או עיצוב אתר, הכל תמצאו כאן במרכז הישראלי לבניית אתרים. במרכז הישראלי לבניית אתרים קשת רחבה של פתרונות לאינטרנט בסל מורחב של חבילות, תשלומים ובעצם מה לא. משלב רכישת הדומיין, אחסון ואפיון האתר, בניית האתר על גבי ג'ומלה, וורדפרס, ותתפלאו גם על גבי HTML, עיצוב האתרים בטכנולוגיות הכי מתקדמות, הכל בשבילכם, חבריי היקרים. אם אתה לא שם, אתה בעצם לא קיים. כיום חובה כרטיס נוכחות ברשת בדמות דף נחיתה, עמוד בפייסבוק או כל אתר אינטרנט, הכל בשבילכם, חבריי. תמצאו במרכז הישראלי לבניית אתרים. במרכז הישראלי לבניית אתרים מאמינים שלכל עסק, לכל תקציב או לכל חלום יש פתרון. זאת עליכם לדעת. האתרים שלנו מותאמים הן למנועי חיפוש והן לרשתות חברתיות, ובנויים בעזרת מערכת אוטומטית, יתרון המבטיח לכם חיסכון גם בזמן וגם בכסף. במרכז הישראלי לבניית אתרים מאמינים שלכל עסק, לכל תקציב או לכל חלום יש פתרון. כאן תמצאו אתרי אינטרנט איכותיים ומרהיבים בשילוב אנימציות, פלאשים, תוכנת אוטוקאד הן למעצבים והן לאדריכלים, בשילוב הדמיה תלת-ממדית לשיפור חוויית הצופה. הכל תמצאו כאן תחת קורת גג אחת במרכז הישראלי לבניית אתרים. והמחיר, בוודאי תשאלו מה המחיר? לקבלת הצעת מחיר הכי אטרקטיבית בישראל, אנא התקשרו 072-211-8834. אני חוזר, התקשרו עכשיו 072-211-8834. נו, עוד לא התקשרתם? התקשרו 072-211-8834. ואם תמסרו שיוסף שלח אתכם, תקבלו הנחה. אני מזמין כל אחד וכל אחת להתרשם מאתר לקוחותינו. יוסף קלימי, מהמרכז הישראלי